אני רוצה להגיד בתחילת דבריי שאני מרגישה קצת מאוימת לעמוד כאן מול קהל שעוין במידה רבה, אבל אני אנסה בכל זאת להגיד את מה שיש לי לומר, ואני רוצה להצטרף לניסיון של גדי לסדוק טיפה את הנחרצות שאני שומעת מאחור, ולהסביר למה ארגונים שאני חושבת שקשה לחשוד בתפיסת העולם שלהם, כמו ארגון בזכות, כמו אגודה לזכויות האזרח, כמו רופאים לזכויות אדם, כמו מרכז אדווה, כמו צוות הבריאות שקם במסגרת המחאה החברתית, כולם חשבו שהרפורמה בבריאות הנפש במתכונת הזו, קרי העברה לאחריות קופות החולים, זה לא רק דבר נכון וחשוב, אלא דבר הכרחי. אז את תפיסת העולם של שלי יחימוביץ' אני חולקת איתה, למען הגילוי הנאות, אני באה עם אותה תפיסת עולם, ובכל זאת דעותינו חלוקות בכל מה שנוגע לבריאות הנפש, ואני אנסה בכמה דקות להסביר למה. יש לי גם הרבה מה להגיב לדברים שנאמרו קודם, אבל נשמור את זה לסוף ונראה מה נספיק. מבחינתנו, מנקודת המבט שלנו, הרפורמה בבריאות הנפש, ואני תכף אפרט קצת למה, היא פתח לתקווה גדולה לתיקון ולשינוי שהמערכת זועקת אליו כבר 20 שנה. גדי הזכיר קצת את ההיסטוריה של הרפורמה, ואני אנסה קצת להתייחס יותר לעומק לדברים. מנקודת מבט של חוק ביטוח בריאות ממלכתי. חוק ביטוח בריאות ממלכתי בשנת 1994 בא בעצם להסדיר את מערכת הבריאות הציבורית במדינת ישראל. החוק מבוסס על ערכים חשובים של צדק, שוויון ועזרה הדדית, חוק שנחקק על ידי מיטב האנשים, ששוב לא ניתן לחשוד שהם באים עם תפיסת עולם קפיטליסטית, הוא בא להסדיר מערכת בריאות ציבורית במדינת ישראל, והחוק הזה קבע כמה עקרונות חשובים. הוא קבע קודם כל עיקרון של עזרה הדדית, במובן מבחינת מימון שירותי הבריאות, אנחנו משלמים מס בריאות, כל אחד, אם תרצו, תפיסת העולם הסוציאליסטית, כל אחד בהתאם ליכולותיו, אנחנו שווים בפני החוק מבחינת זכותנו לקבל שירותי בריאות. שירותי הבריאות שניתנים במסגרת החוק, הם ניתנים אוניברסלית, כולם שווים בפני החוק בזכותם לקבל את השירותים האלה. חוק מושתת על עקרונות של צדק, שוויון ועזרה הדדית, סולידריות במימון השירותים ואוניברסליות בזכות לקבל את השירותים האלה. אלה העקרונות של חוק הביטוח. החוק גם קבע מנגנון, והמנגנון אומר שהשירותים יינתנו על ידי גופים, על ידי קופות החולים, ארבע קופות חולים, שלצורך העניין הם הזרוע הארוכה של מדינת ישראל במתן שירותי הבריאות הציבוריים. ואני חושבת שטעות גדולה לקרוא להעברה לקופות חולים הפרטה. זו מערכת הבריאות הציבורית שלנו, אין לנו מערכת בריאות אחרת. זה מה שקבע חוק ביטוח בריאות ממלכתי, אפשר להתווכח אם זו הייתה קביעה נכונה או לא, אבל כך נקבעו הדברים בשנת 1994. גדי הזכיר שבאותה, בשלב שבו נחקק החוק, נשארו כמה תחומים מחוץ לסל שבאחריות קופות החולים. החוק הגדיר את קופות החולים כגורם שאחראי לספק לנו את שירותי הבריאות כגוף מבטח, לא במובן המסחרי של העניין, אלא כגוף מבטח במובן שהמערכת כולה מושתתת על כך שכל אחד מאיתנו חבר בקופת חולים, וקופת החולים היא זו שאחראית למתן כל שירותי הבריאות שמוגדרים בסל בצורה מאוד מאוד מפורטת, סל שירותי הבריאות שמוגדר בתוך החוק. אותם שירותים שנשארו מחוץ לסל הזה, ובהם תחום בריאות הנפש, תכף נראה מה קרה איתם. אז אמרנו חוק ביטוח בריאות ממלכתי, מגדיר אוניברסליות, את השירותים בצורה אוניברסלית, זכאות לסל שירותים רחב, הזכאות הזו לא הייתה מוגדרת עד לפני שנתיים וחצי ביחס לשירותי בריאות הנפש. זמינות ונגישות של שירותים, כולנו מכירים ואתם מכירים היטב את המערכת כמו שהיא נראית היום, ותכף אני אתייחס לטענות של הייבוש, אכן נעשה הייבוש של השירותים האלה. זמינות ונגישות לא קיימים היום, תורי המתנה של חצי שנה זה תורי המתנה קצרים, יש מקומות, שמעתי לא מזמן על מישהו שמחכה 4 שנים בתור לקבל טיפול, אזורים שלמים שבהם אין בכלל איפה לחכות לקבל טיפול, מכיוון שאין שם שום מרפאה ציבורית, לא ממשלתית ולא אחרת. משך המתנה, משכי המתנה מאוד מאוד ארוכים, וקבלת השירותים, כשאנחנו מדברים על שירותים ציבוריים, קבלת השירותים אמורה לא להיות מותנית בתשלום, תכף נראה מה קורה בתוך המערכת היום. מבחינת הערבות ההדדית והמימון של השירותים, כשאנחנו מסתכלים על מערכת ציבורית,
אנחנו שואלים את עצמנו, בין היתר, מערכת היא מערכת שוויונית ומערכת שיש בה מימון הוגן, אנחנו מסתכלים על היחס בתוך המערכת הזו בין ההוצאה הפרטית לשירותי בריאות מסוימים לבין ההוצאה הציבורית לאותם שירותים. כשאנחנו מסתכלים על מה קורה במדינות ה-OECD שאנחנו מתיימרים להידמות אליהם, 71% מהמימון של מערכת בריאות מגיע כמימון ציבורי, 29% מגיע כמימון פרטי. המצב במערכת הבריאות בישראל לא מזהיר, יחסית למדינות ה-OECD, הוא עוד יידרדר מאז 2011, אבל עדיין אנחנו מדברים על 62% מימון ציבורי להוצאה הלאומית על בריאות, לעומת 38% מימון פרטי. כשאנחנו מסתכלים על מערכת בריאות הנפש, תמונה הפוכה לחלוטין. רק 33% מההוצאה הלאומית שלנו על בריאות נפש מגיעים מהכיס הציבורי, לעומת 67% שמגיעים מהכיס הפרטי. המשמעות של זה, אי שוויון בצורה הבוטה והגסה ביותר שאפשר להעלות על הדעת. המשמעות שאומרת שכשני שליש מהמימון מגיע מכיס פרטי, זה אומר מיידית, רק מי שיש לו כסף יכול לקבל וליהנות משירותי הבריאות. זה המצב נכון ל-2011, נתונים מתוך נתונים של הלמ"ס. אם אנחנו מסתכלים על מצוקות נפשיות, אחד המדדים לאיזה מידה המערכת נותנת מענה, זה מדד של מצב הבריאות באוכלוסיות השונות, האם יש פערים או אין פערים בין האוכלוסיות השונות. אם אנחנו מסתכלים למשל כדוגמה על השוואה בין ערבים ליהודים, אנחנו רואים שגם זה נתונים שלקוחים מתוך סקר שנערך במכון ברוקדייל, אנחנו רואים שגם מבחינת מידת המצוקה הנפשית יש פערים משמעותיים בין יהודים וערבים, וגם מבחינת היכולת לפנות ולקבל טיפול, גם שם יש פערים מאוד גדולים בין יהודים לערבים בתוך המערכת הקיימת היום. זאת אומרת, מערכת שמציגה אי שוויון בצורה העמוקה של המילה. לדוגמה, אני רוצה להביא דוגמה מפריפריה רחוקה ששמה ירושלים. בירושלים יש מערכת בריאות נפש באמת מפוארת, ואני בסוגריים אני אגיד שכשאני הגעתי לארגון בזכות, וזה היו ימים שבהם התחילו לדבר על הרפורמה בשנת 2006, אמרתי, מה פתאום רפורמה? יש כאן מרפאות ממשלתיות מעולות, נותנות מענה מעולה, למה להעביר את זה בכלל לקופות החולים? ואז התחלתי לקבל פניות מאימא בקרמיאל, שהבת שלה השמיע כל מיני אמירות שהעלו חשש לנטייה אובדנית, והיא פנתה למרפאה, ביקשה תור דחוף, קבעו לו תור אחרי 4 חודשים, התחלתי לקבל פניות מהנגב, התחלתי לקבל פניות מירושלים המזרחית, וגיליתי שהתמונה הרבה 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 יותר גרועה מכפי שהצטיירה לי כמי שגרה במערב ירושלים. אז ירושלים יש מערכת בריאות נפש שיש כאן כמה מהעובדים במערכת הזו, נותנת באמת שירות מאוד מאוד טוב, גם שם יש תורים לא מבוטלים, אבל המערכת הזו נותנת מענה לשני שליש מתושבי ירושלים. שליש מתושבי ירושלים שגרים בחלק המזרחי של ירושלים, עד לפני כמה שנים, כמעט ולא זכו לקבל שום מענה. מרפאה לילדים לא הייתה קיימת בירושלים המזרחית, המרפאה האחת והיחידה שהייתה קיימת, היא מרפאה שיושבת בחצר של בית החולים כפר שאול, בצריף בחצר של בית החולים כפר שאול, ונותנת מענה מאוד מאוד דל וחלקי לתושבי ירושלים. בעקבות לחצים שלנו, וגדי היה אז בתפקיד, אני חושב את זה בימים של גדי, בסופו של דבר משרד הבריאות עשה מעשה והוציא מכרז להקמת מרפאה, באמצעות מכרזים כאלה, דרך אגב, קמו לא מעט מרפאות בשנים האחרונות, והחשש שלנו היה שאם האחריות תישאר בידי משרד הבריאות, ובמשרד הבריאות גם יהיו תוכניות כאלה, אם האחריות תישאר בידי משרד הבריאות, מרפאות נוספות שיוקמו, יוקמו באמצעות מכרזים. ואם אנחנו מדברים על תהליך של הפרטה, זו הפרטה במובן העמוק והמלא של המילה. מרפאות שקמו באמצעות מכרזים, מרפאות שעובדות מצוין, יושבת כאן גרסיאלה שמנהלת את המרפאות באום אל-פחם ובשפרעם, אין ביקורת על איכות הטיפול שניתן במרפאות האלה, אלא למנגנון, מנגנון עמוק ומלא של הפרטה. המרפאות שקמות באמצעות מכרזים, למרפאות האלה ניתנת מכסה למספר מטופלים, ובמשך הרבה שנים, מדי שנה בשנה, פנינו למשרד הבריאות על מנת שיגדיל את המכסות האלה, מנגנון אחר מהמנגנון שקיים בקופות החולים. קופות החולים מחויבות לבטח ולתת מענה לכל אדם שמבוטח בקופה, הקופה לא יכולה לסרב לקבל אותנו כחברים בקופה. טענת הייבוש, אכן המערכת סובלת לאורך שנים מייבוש מחפיר.
הסיבה שיש מחסור כל כך גדול, תולדה של ייבוש של המערכת, של חוסר הפנייה מספק של משאבים כדי להרחיב את השירותים, כדי להוסיף עוד מרפאות, כדי להוסיף כוח אדם במרפאות קיימות על מנת לקצר את התורים. אבל איך הייבוש הזה, קרה? מה אפשר לייבוש הזה לקרות? אם אנחנו מסתכלים על החוק ואנחנו מסתכלים על מה שקורה ברמה החוקית, הייבוש הזה התאפשר כתוצאה ישירה מכך ששירותי בריאות הנפש נותרו, בתוספת השלישית, נותרו מחוץ לסל שירותי הבריאות שבאחריות קופות החולים. ההשארה בתוספת השלישית, המשמעות שלה, תלות בלעדית בתקציב המדינה. הסיבה שבגללה הייבוש הזה התאפשר היא ששירותי בריאות הנפש, זה ברור שהחליטו לייבש, לא החליטו לייבש את זה, ברור שהמדינה לא הפנתה מספיק משאבים, אבל זה נכון שהמדינה לא הפנתה מספיק משאבים, אנחנו רוצים לתקן, המטרה שלנו היא לתקן את המנגנון באופן כזה שהזכות לקבל טיפול נפשי לא תהיה תלויה יותר בגרחמה כזו או אחרת של ממשלה כזו או אחרת, היא לא תהיה תלויה בקיצוץ רוחבי שקורה חדשות לבקרים בתוך המערכת. המטרה מבחינתנו, המטרה העיקרית או אחת המטרות העיקריות של הרפורמה, הייתה להגן בצורה ברורה מפורשת ומחייבת את הזכות לקבל טיפול נפשי במסגרת החוק באופן כזה שהמדינה תהיה מחויבת להקצות לכך את המשאבים, שהזכות לקבל טיפול תהיה מוגדרת בחוק, וזה מה שהרפורמה עושה קודם כל. הזכות לקבל טיפול החל מהראשון ליולי תהיה מוגדרת במסגרת חוק ביטוח בריאות ממלכתי. יש סל שירותים מאוד רחב שמוגדר בחוק, שאולי הבעיה של הסל הזה שהוא מדי רחב באופן כזה שאפשר לצקת לתוכו כל מיני דברים, יש הגדרה של סל שירותים מאוד מאוד רחב במסגרת החוק, ואת הזכות הזו היה הכרח להגן על מנת להבטיח את האפשרות של אדם שזקוק לקבל טיפול נפשי, לקבל אותו כחלק במסגרת החוק. אני מתכנסת לסיום. אני רוצה רק להגיד עובדה נוספת להזכיר, קודם צוטטה, שמענו את מיכל בירן שפנתה לבגץ, הסיבה שבגלה הרפורמה, אחת הסיבות שבגלן הרפורמה, גלגל הרפורמה הונע בשנים האחרונות, זה פנייה שלנו לבית המשפט העליון. בית המשפט הכיר בכך שאי החלת הרפורמה מביאה לפגיעה חמורה בזכותם של אנשים לבריאות, ולכן בית המשפט הוציא בשנת 2005, נתן צו על תנאי למדינה. בצו הזה בית המשפט חייב את המדינה ליישם את ההחלטות של עצמה ולקיים את הרפורמה, ובעצם בית המשפט נשאר כבייביסיטר, כמו שהם נוהגים לכנות את עצמם, עד 2012, עד שמשרד הבריאות הודיע שהוא עומד ליישם את הרפורמה באמצעות צו. אחת הסיבות שבגללן בית המשפט התערב, היא שהאופן שבו הזכות הזו הייתה מוגדרת בחוק עד היום, היה מדי מעורפל, ולכן כל ניסיון לפנות לבית המשפט, לעזרתו של בית המשפט בעבר, לא צלחו. כך שאם אני אסכם, הרפורמה קודם כל מאפשרת להגן, מביאה לכך שזכותו של כל אדם לקבלת טיפול נפשי תהיה מעוגנת בחוק. הבהרה מי הגורם שאחראי לקבל טיפול, הנושא של בריאות הנפש מופיע עד עוד יומיים, גם בתוספת השנייה וגם בתוספת השלישית, ולכן יש ערפול ביחס לשאלה מי הגורם שאחראי לתת את הטיפולים. הרפורמה תבהיר את השאלה הזו אחת ולתמיד. בית המשפט קבע בעצמו בשתי עתירות, בית המשפט העליון קבע בעבר בשתי עתירות שהובאו לפתחו, שצריך קודם כל להבהיר את זה במסגרת החוק. הגדרת סל שירותים, הרפורמה מעבירה את ההגדרה לתוך הסל באחריות קופות החולים, תוספת התקציב כבר דיברנו, פריסה גיאוגרפית רחבה יותר של שירותים, אנחנו כבר עדים לזה, והפסקת ההפרדה שאני משערת שאבי יתייחס אליה גם בהמשך.
אחת הטענות שנשמעות כשמדברים על הרפורמה זה שהיא תכניס שיקול כלכלי לתוך המערכת. ואני באה ואומרת, אני רוצה שאת השיקול הכלכלי תעשו אתם כאנשי מקצוע. אני רוצה שמי שיושב ונותן טיפול לאנשים, יזכור, יסתכל על המערכת כולה, לא יסתפק רק בלתת את הטיפול הטוב ביותר שיכול למי שנמצא אצלו באותו רגע בתוך החדר, ויגיד הבעיה הכלכלית היא בעיה של מישהו אחר, אלא שתזכרו אתם שמחובתכם לתת טיפול לכל אדם שזכאי לו על פי חוק, ותביאו אתם בחשבון את העובדה שהמשאבים במערכת ציבורית הם משאבים לעולם, שהם לעולם מוגבלים ולעולם בלתי מספקים, ולכן הכרחי לעשות גם את השיקול הזה ולחשוב למי חשוב לתת יותר טיפול, כמה טיפול יותר חשוב לתת, ולזכור שתורי ההמתנה האלה שקיימים היום חייבים להתקצר.